אז שלום לכולם, היום אני הולכת להראות לכם איך אני מכינה סליים עם בורקס. אוקיי, קודם כל מתחילים בזה שאנחנו לוקחים כפית שלמה של בורקס ושמים בתוך שליש כוס מים, מערבבת, משאירה את הכפית, לא חייב להשאיר אבל מה שאתם רוצים. אוקיי, אני לוקחת את הדבק שלי ושמה. הכמות של הדבק היא הכמות של סליים. בסדר. אולי זה לא נכון, אבל אני ככה חושבת. אז סגרתי. עכשיו אני לוקחת צבע מאכל, פותחת אותו, ושמה. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו אני לוקחת את הכפית מהבורקס ומערבבת. מתחילה לערבב יותר נכון. וואו, צבע חלש. אוקיי, יצא לי יחסית צבע חלש מאוד. יואו, צבע נורא חלש. אני מוסיפה עוד. בסדר, יאללה. הוספתי עוד קצת. אוקיי, סליחו לי שנייה. הסוגרת ומתחילה לערבב פעם שנייה. לוקח רק דקה. אוקיי, צבע יחסית כהה עכשיו, זה מה שלי נראה. לוקחת את השליש כוס מים, שופכת כמה? משאירה ממש טיפה. וואו. אוקיי, לוקח גם דקה או שתי דקות לעשות את זה, את הסליים. מי שלא יודע מה המוצרים, זה קצת קשה להכין לו, אבל זה הופך להיות קל, מי שיודע להכין. וואו, סליים כל כך נעים, רק שהוא ממש דחוס במים. אוקיי, אז עכשיו אני מתחילה לערבב את זה. לרבב. טוב, חכו שנייה, זה מתחיל עדיין להיות ככה. אוקיי, לא יצא לי טוב, אני זה מוסיפה קצת עוד מים. תסתכלו רק משהו מצחיק. זה צבע מאכל, הוא דם. סתם הוא לא דם, אם אתם מאמינים לי. אוקיי, שמחה שהכרתי אתכם, אבל סליים לא יצא כזה טוב. אז סלחו לי שנייה, אני אוסיף עוד בורקס. אני מוסיפה עוד. אז מתחילים סיבוב שני עם בורקס. אוקיי, אז מקווה שנהנתם. אז שנייה, הנה זה הסליים שיצא, אבל חכו רק שנייה והוא יצא. טוב, אחרי 10 דקות שהרבבתי הוא יצא כל כך טוב. רק תחשבו כאילו הרבבתם כבר המון זמן והוא לא יצא לכם טוב, אבל לי הוא יצא מוש. אז מקווה שנהנתם. טוב, ביי!